ריקי, מה את עושה? תעזבי אותו, תעזבי אותו! זה לא כוח, תעזבי אותו! סליחה, מצטער, אדוני. הכל בסדר? כן, הכל בסדר. תודה שבאת לחנות, אנחנו פתוחים עד 7. השתגעת? מה זה? כשאמרתי לך לא לתת לאף לקוח לצאת בלי לקנות, התכוונתי... לא באופן מילולי כמובן. תהי נחמדה אליהם. תנסי לשכנע אותם. לא... אוקיי, תראי. אלה המבצעים החדשים שלנו. תכניסי להם את זה טוב לראש. אוקיי. סליחה, גברתי? אלה המבצעים החדשים שלנו. מאוד מסקרן אותי. לא, תפסיקי, מה את עושה? מה את עושה? סליחה, גברתי, אני מאוד מצטער, סליחה. להכניס לראש! לא מילולית! אני פשוט רוצה שתחדיר להם את המוצר. להחדיר להם את המוצר. סליחה, אדוני? לא, ריקי, לא, לא, לא!